6.9.2016, אנחנו נמצאים בשכונת קרוס קריק, רחוב פולין מונטר בעיר מיילן, על הבאסטר. קנינו כאן 5 מגרשים, אנחנו בונים בתים, כמו שאתם כרגע רואים בסרטון. שכונה צמודה לבית ספר חדש שנבנה בעלות של 100 מיליון דולר, מערכת חינוך חדשה. מצד שמאל ניתן לראות את שני הבתים, אנשים 43, 42, זה גם בית שבנינו. הבית נמצא במצב של אחרי מעטפת חיצונית, לקראת עבודות פנים. עוד בית שסיימנו, מצד שמאל מפורסם להשכרה. ובהמשך יש כאן שני בתים שסיימנו שכבר מוזכרים, 114 ו-112. זהו חברים, תודה רבה, safe future על הבא.